תחום שיש לי. זה מאוד נוח הרבה פעמים. יש לי פה את הטבלת ציר הזאת שהכנתי מדיווחי עבודה של עובדים. יש לי פה חברות שאני עובד איתן, כל עובד, כמה הוא עבד בכל חברה, במהלך החודש אפריל הזה שבו דיווחו על הנתונים. עכשיו, קצת קשה לראות מה קורה פה, ואני רוצה להפוך את זה לגרף. אני יכול להעתיק את זה ולעשות מזה גרף, אבל זה מסובך. אני יכול פשוט ללכת ל-options של ה-pivot table ולהגיד, תוסיף לי גם pivot chart, אני בוחר איזה אני רוצה, נגיד גרף עמודות מקובץ כזה. אני רואה כל אחת מהחברות, כמה עבד כל אחד מהעובדים בזמן. עכשיו הדבר הזה קשור ל-pivot table, לטבלת הציר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם נגיד אני הולך הנה ואני לוחץ על הפילטר, אני אומר תציג לי רק את השלוש חברות האלה, זה מציג את השלוש האלה גם בגרף וגם בטבלה. ואם אני רוצה ללכת לשדה הזה, סליחה, אם אני הולך פה לשדה החישוב, אני אומר וואלה, מעניין אותי כמה פעמים כל אחד מהעובדים ביקר אצל החברות האלה. אז כמו שאתם זוכרים, זה count, ספירה של מספר הפעמים, ולא מתאים להציג את זה כשעות, כי זה ספירה, אז אני צריך לשנות את הפירמוט של המספר. ושוב, זה השתנה גם פה וגם פה, ואפילו בכותרות של הציר. ואותו דבר אני יכול לסנן גם את שמות העובדים, ואני חושב ש...